אליהו הבן הבכור שלי, והבן היחיד שלי. יש לי אחריו עוד שלוש בנות, אבל הוא הבן היחיד שלי, שלי ושל אבא שלו. אנחנו נפש אחת, באמת אנחנו נפש אחת. הם היו במסיבה, היו אזעקות, הם רצו לרכב והתחילו לנסוע. ואז חברים שנסעו לפניהם, התקשרו אליהם ואמרו להם, יורים עלינו, יורים עלינו, אל תישארו באוטו. תברחו. זיו החברה שלו סיפרה לי שהגיעו שתי טרנזיטים עם בסביבות 12-13 מחבלים ופשוט התחילו לירות עליהם כמו ברווזים במטווח. זרקו עליהם רימונים, זרקו עליהם RPG. זיו נפלה ועליה נפלו כל הגופות וכך היא ניצלה, לא זזה. אליה נפצע. הם הסתכלו אחד על השני והחזיקו ידיים חזק. הוא לחש לה שהוא נפצע ושהוא בסדר, ואז פתאום היא הרגישה שמישהו מושך אותו. פשוט שלפו אותו מערימת הגופות, העלו אותו על הטנדר ונסו. בבקשה, תחזירו לי את הבן שלי. אנחנו לא יכולים בלעדיו. בעלי, הוא, הוא נכה פגוע ראש, יושב בבית, לא אוכל, לא שותה, לא יושב, מחכה לו, מחכה לו שיבוא. <laughs> הוא היה הכתף שלו, <laughs> אני מבקשת מבריו, תחזירו לי את הבן שלי.